אני גלית מהורותקלה.com, כי זה פשוט להתפתח, ואני חייבת להמליץ לכם על מורה דרך מדהים במיוחד, פשוט מיוחד במינו, עם המון אהבה, המון אמפתיה, המון הקשבה לאימא אדמה, לעצים, לטבע, חוויה. היום הזה היה המדהים ביותר עבורי. הרגשתי שהטבע מחייך אליי במלוא הדרו. גלית, מהורותקלה.com, כי זה פשוט להתפתח. ביי!